עכשיו למכתב חריף ויוצא דופן שמשגרים היום אנשי מערך המבצעים המיוחדים באמ"ן לראש הממשלה והחברי הקבינט. מערך המ"מ, נאמר, אחד המערכים הרגישים הקריטיים של מערכת הביטחון, וזה היום מה שכותבים אנשיו. זו פגיעה שקטה וקטלנית. הם מדברים על המהפכה המשפטית שהציבור לא ידע עליה, אבל עלולה לגבות מחיר עצום במלחמה הבאה או בהיערכות לאיומי גרעין. אנו יודעים שראש הממשלה מודע למצב, אבל מנסה להסתיר אותו מהציבור, מהתקשורת. לצערנו במצב הנוכחי נראה שממשלת ישראל והעומד בראשה החליטו להשמיד את הנכסים האסטרטגיים החשובים ביותר של מדינת ישראל. עכשיו מצטרף לנו אחד הלוחמים שחתמו על המכתב, רייש, מי שמשמש כבכיר במערך המ"מ. שלום לך, ערב טוב. שלום גדעון. מה בנקודת הזמן הזו גרם לכם לפרסם את המכתב? תראה, עמדתנו לא חדשה, אנחנו כבר בסוף פברואר הודענו שאנחנו לא נשרת משטר דיקטטורי ששואף לכוח בלתי מוגבל. באמצע מרץ יישמנו את זה, ומאז אמצע מרץ אנחנו לא משרתים את הממשלה הזאת שבעינינו היא בלתי לגיטימית. עד כדי כך? כן, עד כדי כך. יש פה שינוי מוחלט בכללי היסוד, ואנחנו גם, זה טקסטים שאנחנו תוכנים תוך כדי התפוררות. לא, בטקסטים כאלה אני לא זוכר שראיתי אנשים כל כך בכירים בצבא בתפקידים כל כך רגישים כותבים, שראש הממשלה וממשלת ישראל החליטו להשמיד את הנכסים האסטרטגיים החשובים ביותר של מדינת ישראל. ראש הממשלה מודע למצב, אבל מסתיר את זה מהציבור, אתם כותבים. חד משמעית. תראה, העניין הוא לא המילים המכובסות כמו קשירות או המתמטיקה היבשה הזאת של מי מתייצב מתי, האם מתייצבים מספיק ביום שני הבא או לא. העניין המהותי הוא היעלמות הדבק שמחבר את הכוחות הלוחמים והכוחות הביטחון של מדינת ישראל. אם מישהו חושב שקשירות זה רק מתמטיקה של מי מתייצב מתי, הוא חי בסרט רע. אז איך נראה הנזק הזה כבר עכשיו? איך הוא נראה בשטח? איך הוא נראה בפועל? תראה, התקשורת והמערכת והממשלה, את התקשורת אני לא מאשים בזה, כי היא לא יודעת הכל, מתעסקים רק בדחוף ובמוחשי ביותר, שזה עניין הטייסים, שהם כמובן חשובים ביותר, אבל יש מערכים רבים שהנזק בהם הוא איטי, כמו סרטן איטי, הציבור לא רואה את זה, אבל החשיבות שלהם היא קריטית. מערך המבצעים המיוחדים של צה"ל, ששותפות בו עוד יחידות מעוד כל מיני גופים. שוב, אי אפשר לומר כמעט שום דבר על מה שאתם עושים, אבל זה אחד המערכים הכי רגישים וחשובים וקריטיים בכל מבצע, בכל מערכה של הצבא. כל מה שאנחנו אומרים הוא כבר פורסם, ולכן פה שום בעיה. מערך המבצעים המיוחדים מביא מודיעין, משנה מציאות שמונע מלחמות, פשוט ככה, ויש מונע גם איומים אסטרטגיים כמו איום הגרעין וכו'. ראש הממשלה נתניהו, וזאת האמירה הברורה שלנו, ראש הממשלה נתניהו יודע בדיוק את המצב הקריטי, הבעייתי של המערך הזה ומערכים אחרים, הוא מסתיר את זה, והוא לא אכפת לו. אז ראש הממשלה פוגע היום בביטחון מדינת ישראל? חד משמעית, חד משמעית. ואת זה בעצומה שלנו, שכיום מונה 1,300 איש, נמצאים אנשים בכירים מאוד, ממערך המ"מ ומאוד יחידות בגופים ביטחוניים אחרים, שאני לא אפרט. אם היו ידועים השמות והתפקידים שכתובים שם, שערות היו סומרות, למרות שכבר היום נראה לי שהתרגלו להכל. אז אפרופו שערות שסומרות, איך אתה מרגיש שאתה שומע שר בממשלה, דודי אמסלם, קורא לכם מורדים ואומר, כולם יודעים איך צריך לטפל במורדים, או את בנו של ראש הממשלה משתף ציוץ שאומר, הרמטכ"ל הזה, הרצי הלוי, הוא הכושל בתולדות צה"ל? תראה, הבטן שלנו מתהפכת, אנחנו רגילים לחיות בצללים, שירתנו תחת 100 ממשלות שונות ומשונות, ממשלות ימין, דרך אגב, הרבה מאיתנו אנשי ימין, אני דרך אגב גם איש ימין בהצבעתי שנים רבות, אבל לא נשארה לנו ברירה. זאת אומרת, ברגע שבפברואר הבנו שיש פה ממשלה שמוכנה להשמיד את כל הנכסים האסטרטגיים של מדינת ישראל, ראינו את זה בטיפול שלהם שנים במשטרה, עכשיו בצבא, בבתי המשפט, יש פה מחיקה שיטתית של מערכות המדינה, לא נשארה לנו ברירה. אני חייב להגיד שבאופן אישי אנחנו, מתהפכת לנו הבטן כל יום מחדש. מה אתה מצפה משר הביטחון יואב גלנט לעשות עכשיו? תראה, גדעון, זאת שעת אמת לכל נבחר ציבור ומשרת ציבור ושומר סף. אין יותר אמצע ואין יותר שתיקה. זאת אומרת, היום אנחנו במצב של שחור ולבן, של לבוא ולהגיד, ואני מצפה את זה גם מהרמטכ"ל וגם מראש שב"כ ומאחרים, למרות שהטענות העיקריות שלנו לא אליהם,
לבוא ולהגיד את האמת, שאנחנו יודעים שהם אומרים בחדרי חדרים, שההפיכה המשטרית הזאת היא סכנה לביטחון המדינה. אי אמירה של דבר כזה, שתיקה או זרימה עם המצב, היא קבלת הדבר הזה. אני אשאל אותך לסיום, בהינתן ומחר, ראש הממשלה נתניהו עוצר את הכל, שם בצד את הרפורמה, משהה, מקפיא, הנזק הזה הוא הפיך? זה משהו שאפשר לתקן, או שאת מה שקרה בקיץ הזה, בצבא, במערך המ"מ, בחיל האוויר, יהיה קשה מאוד להחזיר לאחור? אנחנו מתפללים מהיום הראשון, ואם תקרא את העצומה שלנו בפברואר, אנחנו מתפללים לזה, לגניזת החוקים האלה ולהסכמה רחבה. ואם זה יקרה בטווח הקרוב, אני מאמין שכן, שעוד אפשר לתקן. הצרה היא שכל יום שעובר מחריף את העניין הזה, עוד ועוד אנשים מצטרפים, עוד ועוד אנשים עוזבים את מדינת ישראל, כולל מהאנשים שתרמו לה הכי הרבה, ולצערי מדינת ישראל כנראה לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. רב סרן רייש, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.